שלום, ברוכים הבאים לפרק של באופן דבר דוד, ואנחנו בפורטל 2 שוב. ובדיוק השארנו את זה, אני חושב שבחדר הבא. אוקיי, אז אנחנו רוצים להיכנס לפה. זה החדר ש... הטסט צ'אמבר שסיימנו בפרק הקודם. אז בואו נעבור ונמשיך עם הסיפור המהמם של פורטל 2. מלא ומסתורין והרפתקאות, לא ממש הרפתקאות, שכן, לא יודע. I have a surprise waiting for you after this next test. Telling you would spoil the surprise. So I'll just give you a hint. It involves meeting two people you haven't seen in a long time. מדברת על הורים שלי, בדרך אגב. פה, זה אחד האיסטריק שדיברתי עליהם. אנחנו ניכנס לפה. תכף ניכנס לכאן. אם אני אזכר, איך עושים את זה? וואו וואו, כמה מדברים? אוקיי, הלייזר. זה ככה. או יא. עכשיו צריך להזיז את זה כדי שזה יכוון גם עליהם. אני צריך את הקוביה שם. יש פה גלאס, אוקיי. נראה לי את זה, אנחנו נשים כאן. נראה לי. ועכשיו... הלייזר עובר דרך זה? אני לא בטוח. כן, יופי. אוקיי, עכשיו פחות. אוקיי, לפני זה, לפני זה. אני צריך לראות, אם אני זוכר, זה הורג אותי, לא כדאי. אם אני זוכר איך עושים את העניין הזה פה. שאני אוכל להיכנס לשם. אוקיי, בוא נראה, אני צריך לכוון את הלייזר על... אולי ככה? אני חושב שככה. זה גבוה מדי. אוקיי, נראה לי ככה. או! או! יופי, אני גאון! הנה איסטר אג. הופה. משרות! סתם. אני אשמע את הרגע. הופה, הנה האיסטר אג. מה כתוב פה? אנמורטליטי. לא כותב את זה עם איי? אינמורטליטי? או שזה איי? טוב, זה כל החברי הצוות. אני לא יודע מה זה אומר בכלל. אבל זה איסטר אג. ויש עוד כאלה במשחק, עוד הרבה כאלה. מחשבים. זוכרים את המחשבים האלה? איזה בסה שמי שצריך להלחין את זה? ואתה יודע שרוב השחקנים לא הולכים לראות את זה, כי זה מוסתר. אני רק אומר. טוב, בוא נראה. זה ממשיך עד לפה. אוקיי. איזה מלחיץ זה? איזה מלחיץ. הקול של גלדוס שר משהו. רק לבדוק מה שעה. אוקיי. שנראה בערך כמה אני אעשה את הפרק, אני הולך לצלם שתי פרקים ברצף. ככה שאם לא יהיה לי זמן אחרי זה, בכל מקרה. It says this next test was designed by one of Aperture's Nobel Prize winners. It doesn't say what the prize was for. Well, I know it wasn't for being immune to neurotoxin. מאוד מצחיקה. היא הרגה את כולם, את כל מי שפה. היא רוצחת. אוקיי, בוא נראה. מה זה עושה? זה... אוקיי, אני יודע שאני צריך להתאים על זה זה, אבל... לשם, אוקיי, זה פותח את הדלת. אני צריך את זה, כנראה. בשביל להגיע לשם, אני פשוט אעשה ככה. חבאם. וזה מה שעשה, אני מוסד.
מה זה עשה? אני נראה לי זה הפעיל את המעלית שם. לא? לא, לא, רגע. לא, זה בסדר. הלייזר נראה לי הפעיל את המעלית. בוא נחסום אותו שנייה ונראה שזה... כן. אוקיי, אז יש לי רעיון. יש לי רעיון. נראה לי עושים את זה ככה. פשוט ישים. או שאולי זה לא רעיון טוב. איך עושים את זה? אני לא זוכר. אני צריך להגיע לשם. זה צריך להיות למטה. אם מוציא את זה... קצת בעיה. אוקיי, אוקיי, נראה לי. נראה לי פה. אוקיי. אני שם את זה כאן. ואני שם את זה כאן. נכון? ואז... לא, לא, רגע, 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 רגע. ואז אני פשוט הולך לשם. ועכשיו, כשאני פה מעל הזה, אני אעשה ככה? אופה! אני גאון! I bet you think I forgot about your surprise. I didn't. In fact, we're headed to your surprise right now. After all these years, I'm getting choked up just thinking about it. מה? היא אומרת שאני... היא כאילו אומרת שאני הולכת להיפגש עם ההורים שלי. אבל אני לא מאמין לה, כי זאת גלדוס. אבל בוא נראה. אני לא זוכר כל כך מה היא עושה עכשיו. אני לא בטוח שאני זוכר. ההפתעה, פרק 4. Initiating surprise in 3, 2, 1. עוד זונה. Surprise. Oh, come on. If it makes you feel any better, they abandoned you at birth. So I very seriously doubt they'd even want to see you. The bitch? זה היה כל שקר. היא אומרת שהם עזבו אותי. אין פה זכוכית? עכשיו יש פה זכוכית, אוקיי. אוקיי. פה הוא לא יכול לפגוע בי. ואני צריך... יש שם לייזר אני רואה. שפוגע ברצפה. שם נופל בלוק שכנראה קופץ לאן שהוא, שזה כנראה לפה. איך אני מפעיל את זה? איך אני מעיף משם את הלייזר? אין לי שום בלוק לעשות את זה. קוביה, איך שלא רצו לקרוא לזה. אני הולך לשם והצינון הזה הורג אותי. אוקיי, בוא נראה. נראה לי ככה, כי זה קופץ לשם. זה לא טוב. אוקיי, נראה לי יש לי. מפה, הופ. עכשיו אני צריך רק שזה יחסום את זה. איכשהו. מלא להרוג את זאתי. מציקה לי כל החדר הזה, אני זוכר את זה. אוקיי, בוא נראה. איך אני משתמש בזה? כדי לחסום פה. אוקיי, פה אפשר. יופי. זהו. אין, אני פשוט גאון. אני פשוט גאון. בוא נראה, אני צריך לקחת את זה. מה? לא, לא נפלתי. לא. אוקיי, בוא נראה. צריך פה ככה. אוקיי, ככה. מצוין, יש לי שתיים. עכשיו, אני אלך לשם. אני צריך להפעיל את כולם בעיקרון. בלי שהטארט יפגע בי. אם אפשרי. I feel awful about that surprise. Tell you what, let's give your parents a call right now.
third parents you are trying to reach do not love you. Please hang up. The bitch. Oh, that's sad. But impressive. Maybe they worked at the phone company. איזה זונה, גלטוס הזו. עושה לי כזה, ההורים שאתם מנסים להתקשר אליהם לא אוהבים, לא אוהבים אתכם. משהו כזה. סתם, היא רוצה לגרום לי לבכות. ושאני רוצה להתאבד או משהו, אבל זה לא יעבוד עליי. אני לא זורם עם המשחקים הפסיכולוגיים הקטנים שלה. דוקו, איפה וויטלי? אני רוצה לברוח לי פה. How's it going? Oh. I talked my way onto the old nanobot work crew rebuilding the shop. They are really small. So, oh, I know, Jerry. No, I'm on a break, mate. On a break. Ah! Just hang in there for five more... What, Jerry? You can't fire me for that. Yes, Jerry. Or maybe your prejudiced work site should have accommodated a nanobot of my size. What's wrong with that? Thanks for the hate crime, Jer. See you in court, mate. Anyway, look, just hang in there for five more chambers. מה? חמש? לא, אין לי כוח כבר. הוא רוצה שאני אחזיק פה עוד חמש חדרי בדיקות כאלה, טסט צ'מברס. יאללה נו. מה חמש עכשיו, מה? You know the old formula. Comedy equals tragedy plus time. And you have been asleep for a while. So I guess it's actually pretty funny when you do the math. או, אני זוכר את המקום הזה. אני זוכר את החדר הזה כי נתקעתי בו הרבה פעמים. אני זוכר. אני שונא את החדר הזה. טוב, בוא נראה מה... אוקיי. כדי לפתוח את הדלת, אני צריך. אם אני לא טועה... זה לא שם. אני חושב שאפשר... ככה. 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 אני מפיץ אותך. ואז עושים ככה, ווו! אוקיי, צריך להפעיל את זה. והיה עוד אחד, לא? הנה, יש שם עוד אחד. כן. יש שם את הבלוק. שאליו אני מגיע. זה אני מניח. אבל קודם כל... בסדר. ככה. ווו! אוקיי, יש לי את זה. עכשיו אני צריך לשים את זה שם, נראה לי. אז בואו ננסה לזרוק את זה כאן. אוקיי, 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 טעות שלי. יש בעצם, אני יכול. לא? לא באמת. בואו נעלה ביחד איתו. לא יודע למה רציתי לשלוח אותו קודם. בואו נראה. זה מפעיל שם, ועכשיו אני צריך עוד כזה. עוד קוביה שאני לא זוכר איפה היא. הנה. היא פה. עכשיו, צריך ש... לשלוח את זה לשם. רגע, ליאפצ'י. דאבל אפצ'י. אצ'יבמנט. ככה, עכשיו. נכון. זה לא ייפול, יופי. ככה, ו... וואו, יופי. קצת עקום. או. נפלתי. היה עוד אחד? לא נראה לי. אני צריך גם לפגוח שם. הנה הבלוק, הקוביה השלישית. בשביל זה, אם אני לא טועה, אני צריך כאילו עוד פעם לעשות. ככה, ואז פה, וצריך לתפוס את זה תוך כדי שאפיל. לא! שברתי קצת את הרגליים. בוא נראה. והנה אני. הפלתי את זה, אוקיי, לא ראיתי. הנה זה. אולי תתיישר. נכון, שכחתי מזה. בפוקס. אוקיי. זה מפעיל את זה, ועכשיו... טוב, קודם ככה. בום. ו... שמה. בסדר.
וזהו, טלן, לא נתקעתי בו. זה מה שקורה שאתה עובר את החדר הזה. I thought about our dilemma, and I came up with a solution that I honestly think works out best for one of both of us. ביץ'. אוקיי, בוא נראה. עוד ארבע חדרים בעיקרון, אוקיי? צריך לזכור. עוד ארבע חדרים בורחים מפה. Federal regulations require me to warn you that this next test chamber is looking pretty good. That's right. The facility is completely operational again. No. It ignited. Ah, נראה לי שאני זוכר רגע. צריך להפעיל את את כל אלה, אוקיי? אני יכול לעשות את זה ככה. מה זה המוזיקה הזאת? מי שם לי מוזיקה? טוב רגע, זה לא מופעל. קיבלתי את שלושתם? רגע, זה חושב שזהו, שהפעלתי את שלושתם, לא? כן. יופי, עוד שלוש חדרים. I think these test chambers look even better than they did before. It was easy, really. You just have to look at things objectively, see what you don't need anymore, and trim out the fat. טוב. עוד שלושה חדרים, וויטלי אמור לעזור לנו לברוח מפה. למרות שאני לא כל כך סומך עליו, הוא קצת מפגר. טיפה. I've got a surprise for you after this next test. Not a fake, tragic surprise like last time. A real surprise, with tragic consequences. And real confetti this time. The good stuff. Our last bag. Part of me is going to miss it. But at the end of the day, it was just taking up space. נראה לי היא רוצה להרוג אותי. עוד, יש לי תחושה כזאת. גם בפורטל הקודם היה לי תחושה כזאת. מה זה? שלי. What's going on? Who turned off the lights? Hey, buddy! I'm speaking in an accent that is beyond her range of hearing. Look, metal ball, I can hear you. Run! I don't need to do the voice. Run! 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 Come on, let's close the door! Okay, quick recap. We are escaping. All right, that's what's happening now. We're escaping. So you're doing great. Just keep running. Oh, the music. Quick word about the future plans that I've got in store. We're going to shut down the turret production line. All right, turn off our neurotoxin and then confront it. Again, though, for the moment, run. Okay. Run. The irony is, you were almost at the last test. Here it is. Why don't you just do it? Trust me, it's an easier way out than whatever asinine plan your friend came up with. Oh, what? How stupid does she think we're... Oh! Come on, come on! Okay, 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 לברוח. איזה מוזיקה. איזה לחץ. יופי, אז וויטלי עזר לנו לברוח. עכשיו הוא עשה כזה מבטא כזה מוזר, קודם שהוא דיבר איתי. שיחקתי את זה בגרסה בספרדית גם, הוא עושה מבטא ארגנטינאי עם הצלחה הזה. סתם לידע כללי שכזה. אוקיי, לאן אני... איך אני בורח מפה? איך אני יוצא מכאן? אוה, הנה שם. יופי. You're okay? Great, come on. אני בסדר, אני... משם. שם. רגע, רגע. This way, this way. Hurry! No. אני צריך לטפל בה קודם. טוב, רגע, עוד פעם. הפעם נעשה את זה בסדר. אוה, פלאפון, סליחה. לא מקצועי. You're okay? Great, come on. אני בסדר, סיכמנו את זה.
חזרתי לחיים. אוקיי, בוא נראה. הופה, בגאון. בעיקרון לא צריך למהר פה, אבל נותנים לך את התחושה שכן. ניסיתי פעם לעצור, ולא קורה כלום כל כך. פשוט אומר לך לרוץ, לרוץ. מה זה? איזה בלגן עשינו פה. אתה טוען שוב? כן. ממש באטלפילד 4 ההריסות האלה. פורספייט 3. לא, נראה יפה המשחק. לכל איזה זה סורס. שיפור את זה די יפה. טקסטורות קצת קקע. מה? עלי קלות. Okay. Wow. Ah, brilliant! You made it through. Well done. Okay, follow me. We've still got work to do. At least you can't touch us back here. Okay, don't shoot. What's happening? Okay. Okay, don't move. Another clue. Okay, alright. So, I've got an idea, but it is bloody dangerous. Here we go. Ah! Ooh. Oh, for God's... They told me... that if I ever turn this flashlight on, I would die. They told me that about everything. I mean, I don't even know why they bothered giving me this stuff if they didn't want me to use it. It's pointless. Mad. It's dark down here, isn't it? They say that the old caretaker of this place went absolutely crazy. Chopped up his entire staff of robots. All of them robots. They say at night, you can still hear the screams. Of their replicas, all of them functionally indistinguishable from the originals. No memory of the incident, nobody knows what they're screaming about. Absolutely terrifying. Though obviously not paranormal in any meaningful way. Not my friend. Voila. Try to jump across. Leon. Allez, bon. Easy. Let's keep moving. The factory entrance must be around here somewhere. Okay, continue. Careful, careful. Wait, careful, let me light this jump for you. Woohoo! אנחנו מגלדוס, עכשיו צריך להרוג אותו. This looks dangerous. I'll hold the light steady. רבה. Oh, nicely done. זה הדברים האלה שרואים בהתחלה, כשפותחים את המשחק. רואים את הקטע הזה. אוקיי, אוקיי. אחורה, אחורה, אחורה. עכשיו. אחורה. So, quick, this way. Here's an interesting story. You might like this. I almost got a job down here in manufacturing, but guess who the foreman went with? Only an exact duplicate of himself. Nepotism. Ended up giving me the worst possible job, tending to all the smelly humans. Oh, yeah, physically. Just tending to the humans. Sorry about that. That just slipped out. A little bit insensitive. This many humans. Okay, wait, let me light this path for you. זה מואר כבר. זהו. מה זה? את זה לא ראיתי. טארט, קיוב, בוקסט, טארט. זה רואים אחרי זה. הטארט מתוך קופסה. משהו מוזר כזה. טוב. ומפה? משם? אז שיהיה מפה. מה זה? Okay, we have to split up here for a moment. Portal up to that passage, and I'll see you on the other side. Yes. No? We've got to get you out of that room. Uh-huh. Can you reach that wall back there? Right. Opa. No. Okay, there's another wall over here. Efo. Oh, I'll tell you, humans, oh, love them, just the way they look, it's great, and their folklore, wonderful and very colourful.
בפנים. הם כאילו מוכרים את זה אחרי זה, למי? כאן שמים בקופסא אם הם הולכים להשתמש בזה פה. אולי זה איסטרק, אולי הם כאילו מוכרים את זה עדיין למישהו ויש עדיין אנשים שם בחוץ, לא יודע. טוב, נראה לי נגמור פה את ה... נגמור פה את הפרק, נמשיך פרק הבא, אני מקווה שאהבתם. וואי, זה רעש. אני אלך לאזור פחות רועש. פה פחות רועש. מקווה שאהבתם, תנו לייק, כמו למטה אם אתם רוצים, לייק לאתר הפייסבוק, פולו בטוויץ', פולו בטוויטר, קבוצה בסטים, וזהו, יאללה, נתראה בפרק הבא של בוב, להתראות.